מתקנים במשחק הקודם, במחזור הקודם, בסך הכל המערכים הם זהים. ליגה לאומית ביום שני, יצאנו לדרך, הפועל פתח תקווה, בת תלבוש את הכחולה, תתקוף את שערו של צליל חתוקה, שנמצא בימין המרקע שלכם, השוער של בני לוד, כאמור, צליל חתוקה, איש הפועל פתח תקווה במקור, וכאן בשתי הדקות הראשונות, אוהדי הפועל פתח תקווה לא מעודדים, שתי הדקות הללו מוקדשות לזכרו של אוהד הקבוצה שלומי וורצל שהלך לעולמו בסוף השבוע. הצעיפים מונפים אל על, וכמובן גם השלט הזה, שתי דקות של דומיה ביציע של הפועל פתח תקווה, בהחלט מחזה יפה וכמובן גם עצוב. הפועל פתח תקווה עם כמות הקהל הדי קבועה שלה, של כ-1,500-2,000 אוהדים כאן באצטדיון המושבה, מנגד כמה עשרות, אולי 100 אוהדים שעשו את הדרך מלוד ויושבים ביציע המזרחי. עכשיו אסולין עם הכדור הארוך קדימה, חתוקה מרחיק את זה. אגב, ציינת את הקהל, כמות הקהל, יונתן, היא מאוד מאוד מוגזב. אין לי ספק שאם המשחק היה משוחק ביום שישי, לדעתי היינו רואים יכול הרבה... יכול, זה נכון. השעה הזו איננה נכון. גם מצד הפועל פתח תקווה, אגב. כן, כן. וזו שעה שאתה יודע, אנשים חוזרים מהעבודה, מעדיפים לראות את זה בשידור חי. אסולין עם ההגבה על עברו של גומז, הכדור מורחק. עכשיו אבו אנזה ינסה להוציא את ההתקפה הראשונה של לוד. פסו מצליח להקדים שם את האילי, שעכשיו נשלח בכדור ארוך קדימה. משה בן לולו במרכז, גם אבו אנזה שם, אילי עם הסיבוב בתוך הרחבה, עדיין אילי עם מסירת הרוחב, הכדור הולך לאחור! ובן חמו עם הניסיון שהולך גבוה מעל השער, הזדמנות ראשונה במשחק, לבני לוד, התקפה יפה מאוד, שמנוצחת על ידי סרש אילי, שגם הוציא כדור נהדר לאחור, ובן חמו, שראינו שער נהדר שלו במשחק הליגה האחרון, מול אחי נצרת את השער השלישי, כמעט כמעט וכובש גם היום. כן, אבל ראית את ההתקפה המצוינת, הנה קודם כל עברו השתי דקות לזכרו של אותו שחקן של הפועל פתח תקווה, והקהל עכשיו מתחיל לעודד, אוהד, סליחה, של הפועל פתח תקווה כמובן. לגבי ההתקפה של בני לוד, סרג' אלי מאוד מהיר, ראית את הפעולה שלו, פעולה בלתי, יש פה שם פגיעה של שחקן של בני לוד, בוא נראה כמה שחקן שוכב על הדשא. מיד נכון את זה. אחד מהשחקנים כבר יהיה לנו כאן כרטיס צהוב ראשון לחובתו, כן, של ליאור אסולין על הפגיעה. אחד משחקני לוד ששרוע שם על הקרקע. ננצל רגע בשנייה, יונתן, את ההזדמנות של קובי מלחמו. כמו שציינת, הוא שחקן שבא מהקו השני, את השער האחורי, ראינו אותו בשער נפלא מול אחי נצרת ב-3-0. בסך הכל, התקפה מצוינת של בני לוד. בוא ננסה לראות מה היה פה, הנה אסולין. לטיפה עם יד ימין. לטיפה אתה אומר. לא ראיתי פה איזה בוקס או משהו כזה, אבל ליאור צריך להיזהר. הוא עכשיו, אתה יודע, ליאור אסולין שמקבל צהוב בתחילת המשחק, הוא כבר נכנס לבעיה פה. הוא כבר מגביע את הכדור הזה לעברו של פרננדס בתוך הרחבה. הנה מסירת הרוחב שלו שנבלמת אצל צ'ימזי. התקפה מצוינת הייתה של בני לוד. נכון. שבמזל לא הסתיימה עם קובי מלחמו מוריד את הגוף. היינו רואים כבר שער בפתיחת המשחק. לוד עם מסע רכש מאוד מרשים בחודש ינואר. לא מעט שחקנים שגם תופסים מקום בהרכב. הבולט שבהם כמובן הוא סרש אילי שמגיע מאחי נצרת. גם, אתה יודע מה, אולי הבולט שבהם הוא באמת בצ'י מזה, מספר 5. הבולט בשחקני הרכש של לוד. בעונה שעברה שיחק בהכוח עמידה רמת גן, ובקיץ יוצא מהכוח לבברם בליגה הבלגית. איך נגדיר אותו? סוג של מתאבד, דינמית במרכז המגרש, כן, שחקן, קישור כן, אחורי. שחקן מאוד פיזי. בהחלט. תראה את הפריצה של בן לולו. ננסה להפעיל שם לחץ על לוקמן, שמנצח במאבק. יהיה מעניין לראות את מספר 5 של בני לוד בכל הנוגע לחיסול ההתקפות של הפועל פתח תקווה במרכז המגרש. Yeah, למעשה שתי הקבוצות משחקות עם, כמו שאמרתי, במערך זהה, עם שתי קשרים אחוריים. הפועל פתח תקווה עם הקסלסי ודור אזולאי הצעיר והכישרוני. מנגד צ'מאזי וקובי בלחמו משחקים את האחורים בבני לוד. כמובן שזה משחק של מרכז שדה, מי שיבריח את מרכז השדה יוכל להפעיל
לחלק ההתקפי מהר מאוד, ובצהוב שני. עוד כרטיס צהוב, הפעם לחובתו של אדריאן פרננדז על התיקול נגד אבו אנזה, שניים מהחלוצים של הפועל פתח תקווה כבר עם צהוב. אנחנו מזכירים לכם שני משחקים יצאו לדרך גם בשעה הזו, במקביל למשחק שלנו, הפועל אשקלון, מערכת את מכבי אום אל-פחם, ובאילו תחי נצרת מול ביתר תל אביב רמלה, כשטל בנין פוגש את סלובודן דראפיץ'. כמובן נעדכן ברגע שיפלו שערים במגרשים הללו. דיימי אמסיס קבל את זה בחזרה מבן לולו, נעבד את הכדור אחרי הלחץ, אסולין. אנחנו רואים את אסולין למעשה משחק פעם ימין פעם שמאל, אין לו אגף, יש פה עבירה של פרנדס, אין לו תודה צד צד או ימין או שמאל שהוא תודה נתקע באחד מהצדדים, הוא משנה הרבה פעמים מקומות, אנחנו נראה אותו גם לפעמים באמצע ופרנדס ילך לכנפיים, זה אחד הדברים שניסן כל הזמן עובד על זה, כמובן גם גומז, שלישייה מאוד מאוד שמשתנה ממקום למקום. דבר אחד כבר בטוח ב-6-7 הדקות הראשונות, יש פה הרבה מאוד עצבים, מאוד כן, בטוח כן, וחם, כן. שני כרטיסים צהובים כבר נשלפו, ואני מניח ניר קפלן שמרגישים את המתח הזה גם באזור הספסלים. רותח באזור הספסלים, זה התחיל מליאור אסולין, שהספסל של הפועל פתח תקווה טוען שאנשי נלוד קיללו אותו, ואסולין, אתם יודעים, המזג החם שלו כבר התחיל להגיב, שני המאמנים התחילו לריב, ואז שחקני בני לוד התערבו, גם סלם אבוסיה, גם מורד אבו אנזה מנסים להרגיע את ניסן יחזקאל, עד עכשיו זה לא כל כך עוזר. סלם אבוסיה, הקפטן של בני לוד, מוציא את ההתקפה הזו אסף שביט, ניסיון מצד ימין עם אמסיס, וזאת תהיה קרן ראשונה במשחק לזכותה של בני לוד. כן, אבל בני לוד יוצאת להתקפות בצורה מאוד מסודרת, אתה רואה פריסה נכונה של שחקנים, ראינו את אמסיס משחק ממש על הקו בצד ימין, כנף ימין, הנה עכשיו הוא ילך ירים גם את אמסיס פותח היום בהרכב במקום מחמוד אבאס שלא קשיר ב-100% וימתין להזדמנות שלו על הספסל. שישה שחקנים באדום בתוך הרחבה של אבי איבגי, עכשיו ניסיון אחד בן לולו לא מצליח להגיע לכדור, פרננדס מנקה, תקווה תנסה למהר עם רביבו, סגירה טובה של ג'ימזר, אסולין עם כדור החוץ לגומז, הוא חוזר לאסולין עם ההכנסה לגומז בתוך הרחבה, צ'ימזי מכניס רגל, קרן להפועל פתח תקווה. יש לנו דקות פתיחה טובות מאוד, קצב טוב במשחק, רואים את המהירות של שחקני ההתקפה מצד שתי הקבוצות, ראינו גם עכשיו כניסה נכונה של גומז. שי רביבו עם כדור הקרן של הפועל פתח תקווה, לוקמן גם נמצא שם וינסה להגיע אל הכדור, חתוקה עם עדיפה לא טובה, אסולין מועד ונוגע בכדור בידו, מחליק, כן. אם אולי מחליק הוא היה גם בועט לשער, אולי גם כובש באמת, אבל עדיפה לא טובה של ציל חתוקה השואר, חכם דף ממש לא טוב, תראה איך הוא החליק ליאור אסולין, במזל בני לוד יוצאת מפה. סיבוב הראשון, 0-0 בין שתי הקבוצות בלוד. אנחנו נקווה לתוצאה אחרת היום. שתי הקבוצות משחקות בשביל לנצח, כי אתה יודע, כל אחת יודעת שאם היא מנצחת היא אחת מתקרבת, אחת בורחת. ואתה רואה גם את המגמה של שתי המאמנים, משחקים התקפי, אפשר לומר שלא. שלושה חלוצים מאוד מסוכנים ומהירים. אני מקווה שנראה שערים. 10 דקות ראשונות מגיעות לקיצן. ליין 0-0. המשחק האנרגטי הזה עד כה. אברטון הברזילאי עם כדור לעברו של האילי. עכשיו זהו אבו אנזה. צריך להשתחרר מהשמירה של בן סימון, אבל סגירה טובה שם של הקסלאסי.
הפציעה עם הכדור לעברו של אמסיס, לא מספיק מדויק. לא מדויקות מספיק שתי הקבוצות, עוד לא בהתקפות האחרונות. נראה שוב משהו מסודר שלו, דין בן לולו. הוא מועד. כן, הפועל פתח תקווה מרוויחה כדור וכבר היא מאבדת אותו. בן חמו, לאבו ענזה. תקל, עכשיו כדור צריך להסיע, צריכים לפתח בהתקפה מהירה ונכונה, מרגל אל רגל. אסור להם לאבד את הכדור, הנה הסיעה טובה. גומז, רביבו. גומז נשלח, הכדור חזק מדי. אברטון מגיע אליו ראשון. רביבו עם הניסיון למצוא את הסולין שגם מגיע אל הכדור, אין שם נבדל, הסולין משאיר את זה בעקב לצעירי, חזק מדי. חבוקה, אם הוא נותן לו, כמעט הוא מפספס. כן, אבל אם הוא נותן לו חלש ליאור, הוא מעמיד אותו מול השוער. באמת? יוכל גם למסור לו לא עם העקב, אני לא יודע מה הוא בחר עם העקב. אתה יודע, זה יותר בשביל היופי, כי קטנה, אתה יודע, לבן צעירי והוא שם גול, חבל. זה מצב טוב להפועל פתח תקווה. תמיד אני אומר, חפש את היעיל, לא את היפה. היעיל זה הכי יפה בעולם. לועדי לוד. היציע המזרחי כאן במושבה. עם אור לוקמן, ראינו אותו מתופקד היום כבלם על חשבונו של משפטי הפצוע. יחד עם אורי פסו במרכז ההגנה של הפועל פתח תקווה הערב. כן, זה בגלל שמשפטי פצוע בתקופה. ולכן לוקמן, זה הפתרון היחידי שהיה לניסן, לסיט אותו לכיוון בלם. הוא שחק בעבר, גם בבני יהודה, גם בנתניה כבלם. לא בהרבה משחקים, אבל הוא מכיר את המשחק, הוא יודע איך לקרוא אותו נכון מאחור. ודור אזולאי, שגם כבש את שער הניצחון לפני שבועיים מול הפועל ירושלים, נכנס לקשר, וגם שחקן מוכשר, 50-50 עם רגל שמאל. בהחלט פתרון טוב לניסן. דיברנו לכל אורך העונה על הצורך של הפועל פתח תקווה להתחזק מתישהו בינואר. כמובן שהמצב הכלכלי העגום של המועדון לא מאפשר את זה, ועל כן ניסן יחזקאל נדרש להרבה מאוד יצירתיות. בינתיים פרננדס, כן, אבל לעשות שם סיבוב. אבל גם לא שוחררו שחקנים. נכון. את הפועל פתח תקווה עם הסגל הזה נבנתה כדי לעלות ליגה, בלי שום קשר לינואר. עצם זה שלא שחררו שחקנים כמו ששחררו, נגיד, בעונה שעברה 8 שחקנים, נכון. זה אומר הכל שהם הולכים עד הסוף. ועשה נכון, אתה יודע, גם שבוצע. בטוח שאם היו להם את היכולות, הם היו מביאים עוד שחקן שתיים. כן, אני בטוח, ברור. אבל אתה יודע, אני תמיד אומר, כמו שהפועל חיפה גם בליגת העל, אתה יודע, לא שהיא הבטיחה את עצמה בליגת העל, אבל אתה יודע, אם הסגל הזה הם רצים, מאמינים בו עד הסוף, אותו דבר הפועל פתח תקווה. לפעמים, אתה יודע, שאתה משנה, אז זה גורם לך לדעות. לא יכול לדעת איך יוצא התבשיל. בדיוק, בדיוק. אבל יש להם סגל טוב, סגל מספיק טוב כדי לעלות ליגה. פסו מסתכן אבל שומר היטב על הכדור, ושוב פתח תקווה תצא. עכשיו עם בן צעירי בצד שמאל. הסולין. רצה לשמוע את השריקה נגד בן לולו על הגלישה המסוכנת הזו. בן לולו משיג כדור. תראה, מהזווית האחורית קשה מאוד לראות בו, או אולי עכשיו מפה. אתה יודע, הקפיצה יותר אקרובטית מאשר הגלישה של בושר. אמרת הכל. אתה יודע, אמרת הכל. אתה יודע, ליאור אסוליד, יש לו גם את הקפיצות האלו של הקרקס, שלפעמים זה פוגע בו. אתה יודע, שופטים לא קולים לזה. אזולאי מוצא עכשיו את צעירי עם ההבאה לעברו של רביבו, מוריד את זה לפרננדס, שוב רביבו מנסה להחזיר לפרננדס. אקרם שריף במרכז ההגנה של בני לוד עם ההרחקה.
שני הבלמים של עוד היום הם כאמור אברטון הוותיק והטוב הברזילאי, ולצידו אקרם שריך שהגיע ממכבי חיפה 19. הפועל פתח תקווה כמו תמיד מספקים תפאורה וניגונים מעניינים. עכשיו נלו תנסה לצאת עם בן חמו, זהו רז שביט, חתוקה עם הכדור הארוך, ארוך מדי, קלאסי שמאזי מבצע את העבירה, רביבו פרננדס ניסה למצוא שם את גומז, אבל אבו סיאם ראשון אל הכדור, שזה בן חמו. חמו עם הכדור קדימה, לא מדויק, גם לוקמן לא מדויק, גם בן חמו לא מדויק. עכשיו רביבו נעצר אצל צ'ימזי ששולח כדור טוב קדימה לאבואנזה. זה יכול להיות מעניין. אבואנזה לאילי בתוך הרחבה, סרג' אילי נלחץ על ידי אלקסלאסי אבל שומר על הכדור. אילי עדיין, אילי, אלקסלאסי מנצח. כן, יופי של סגירה של אלקסלאסי, אבל ראית את המהירות של אבואנזה. יוגב בן סימון הוא מגן ימני, יצא קצת קדימה, הפסידו את הכדור, מיד הכדור נשלח לאבואנזה, הוא מסר טוב לסרג' אילי, אבל סרג' אילי התמאמה עם הכדור, היה צריך למשוך פנימה ואולי לבעוט עם רגל שמאל, אבל התקפה מתפרצת טובה של גדלון. אלו מסוג המשחקים, יונתן, שאתה יודע, בהברקה אישית של שחקן כזה או אחר מכריעות משחקים. תודה. ולקבוצות, שתי הקבוצות יש להם את השחקנים האלה. החלט הרבה מאוד כישרון, בינתיים עדיין לא רואים מהלכים התקפיים מבריקים. המצב היה טוב ביותר, מבחינת ההגנות הן טובות. המצב הטוב ביותר שראינו ב-18 הדקות הראשונות היה של בני לוד, ממש על ההתחלה, עם בעיטה יפה של בן חמו מעל השאר. דור אזולאי מנסה לשלוח את אסולין, שביט איתו, צעירי הגיע לעזור, כדור הולך לאחור, אזולאי עם ההגבה, חתוכה לוקח. בן חמו, אמסיס, יופי של אבואנזה בצד השני, בן לולו ואילי במרכז. מה עושה אבואנזה? נכנס לרחבה אבואנזה, ינסה גם להעביר את מסירת הרוחב, הוא נעצר אצל בן סימון. קרן ללוד, אבל יופי של תנועה של אמסיס, אם אני לא טועה אורי פסו שם נפגע. בן סימון, יוגב בן סימון, לא, אני חושב שזה יוגב או כן אבו אנזה עם כדור הקרן. חמישה שחקנים באדום ממתינים להגבהה שלו, כדור הזה חזק, הצ'ימזי מגיע ראשון, עוד ניסיון מהאוויר שלא ממש צולח. עכשיו הכדור חוזר לבן חמו, שוב אבו אנזה, אחד משחקני הפועל פתח תקווה שרוע שם על הקרקע. נלו צריכה להרחיק, אבל היא לא עושה את זה. ועכשיו הפועל פתח תקווה תנסה לצאת. שביט מרחיק. עכשיו המשחק ייצר. את
אתם מוזמנים להתחיל ולבחור את איש המשחק שלכם. שלחו את המילה מצטיין ואת שמו של השחקן בהודעה על המספר המופיע על המרקע. אחד מכם יזכה בפרס מתנת. שפך לך מיץ על השלט של המזגן? ביקור טכנאי תוך 24 שעות מהרגע שהתקשרתם. זה שירות טורנדו. לסן, אתה מצטרפת לחניון המהיר של פנגו פלוס ועוקפת את עמדת התשלום. פנגו פלוס. נירוקריל אקסטרה של נירלט, סדרת ציבי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. 21 דקות של כדורגל באצטדיון המושבה, 0-0 הפועל פתח תקווה מקום שני, בני לוד מקום שלישי בליגה הלאומית, 0-0 גם ביתר המשחקים שמשוחקים כעת בליגה הלאומית, אשקלון מול אום אל-פחם, אחי נצרת מול ביתר תל אביב. פסו עם הכדור הארוך לעברו של בן סימון, חזק מדי, הרוסי הראשון, חמו, חץ על ידי רביבו, הוא מאבד, איכשהו הכדור הזה נשאר בהחזקה אדומה, בן לולו מצליח להשתחרר מהשמירה, זה יכול להיות מסוכן, בן לולו לא מדייק. יש פה שחקן פצוע, נראה לי שם משהו עם היד, כופס את היד. כן, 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 זה נראה לא נעים. מי זה? זה הקסלסי? לא. שזה גומז, לא, לא, גם לא. זהו יוגב בן סימון. סופג שם למכה ביד במהלך הניסיון שלו שם לגלוש אל הדשא. עוד זווית של הפגיעה בן סימון. היד השמאלית הוא נחת עליה לא טוב. נחת עליה ממש לא טוב. הצד השמאלי, כל הנפילה שלו לא הייתה טובה. סימון עושה סימנים שהוא מתאושש. חזקל מקבל עדכון מהמעשה. בן סימון יצא מזה ויחזור מיד. עושה רושם. הנה הוא חוזר. כדור הארוך של בן סימון לא מוצא שם איש. בן חמו עכשיו רביבו לפרננדז אז אולי נסה לשלוח את הסוביר שנמצא בנבדל. כדור הארוך של אבו סיאם, איבגי יוצא. יציאה טובה. יציאה טובה. משה בלולו משחק למעשה מתחת לסרג' אלי, ויש לו את הכניסות לעומק. מי... מרכז המגרש לכיוון הרחבה כמו עכשיו מאוד מאוד מסוכן שעושה את הכניסות האלה.
בינתיים המשחק נעצר, שי רביבו נפגע שם. אנשי הפועל פתח תקווה שוב באים בטענות לשחקני לוד שלא עוצרים את המשחק בכל פציעה של מי מאנשי הפועל פתח תקווה. רביבו מתאושש ולא צריך לעצור כל פעם. כן, האמת שהבואנזה רץ עם הכדור, הוא לא ראה אותו, היה עם הגב אליו לכיוון ההתקפה. אתה יודע, לפעמים שחקן לא במתכוון, לא עושה את זה בכוונה, הוא לא עשה את זה בכוונה, הוא רץ לה, אתה יודע, לכיוון השאר. נכון. ולא ראה את שי. טוב, אז אולי משתלט שמפה על הכדור, הוא מוצא את צעירי. עכשיו פרננדס. הוא חוזר לאזולאי. רביבו. הוא שלו חזק מדי. אז אולי עם הכדור החזק קדימה, לא ממש עם כתובת, איכשהו גומז מגיע אליו, אבל לא בצורה שמסכנת. ועכשיו כדור מסוכן מאוד של אבו סיאם, מזלו. כן, פרננדז, עוד קצת ערנות. אסור למסור מסירות כאלה, בטח לא באזור ה-16. עכשיו הניסיונות של הפועל פתח תקווה לא מסכנים את חתוקה, גם לוד מן העבר השני עדיין לא ממש מרשימה. משחק קצת מפוזר מצד שתי הקבוצות, אין, אתה יודע, חפש לראות את ההתקפה המסודרת, החמש, שש, שבע פסים, יציאה נכונה, בינתיים אין את זה. ובואו נשים גם את הקלפים על השולחן, הפועל פתח תקווה היא לא קבוצה של כדורגל גדול, היא קבוצה של הרבה מאוד סדר ובעיקר מתפרצות קטלניות. זה הנשק העיקרי של העונה, מספק לה את מרבית הנקודות. מקו ההגנה ישר לכיוון החלוצים, אין לה למעשה מסתכלת בלי קישור, היא לא מנסה גם להניע כדור, זה הצליח לה עד היום, ולכן גם היא ממשיכה בזה. בואו גם נהיה הוגנים ונאמר שמנגד אנחנו גם לא רואים משהו חריג מבני לוד של איזשהו כדורגל מסודר ויוצא דופן. מצבים נייחים הם תמיד דבר מסוכן, במיוחד עבור הפועל פתח תקווה. הכדור הזה של רביבו לא עובר את בן לולו, השחקן הראשון. יד. עכשיו נגיעת יד כשהכדור חוזר לרביבו. כן, שהרביבו יש לו הרמות הרבה יותר טובות. הפעם הוא לא עבר את השחקן הראשון. נכון. אתה יודע, לפעמים משחקים טעונים כאלה, לא לפעמים, בדרך כלל מוכרעים בעיתות נייחות. בוא נראה את המצב המסוכן. בוא נראה את איילי שעכשיו שולח את בלולו, אבל הוא בנבדל. פציעה יפה של בני לוד. תראה כמה שלישייה הזו מסוכנת. חילופי מקומות ביניהם, דאבל פאס וכמעט מעמידה את בלולו מול השוער. בוא נראה אם היה נבדל. מאוד גבולי, לא היה נבדל. לא היה נבדל. לא היה נבדל. מי זה היה שם? אורי פסו. כן, אורי פסו היה האחרון. טעות של הכוון, רותם וייסמן שמיהר להרים את הדגל. בן לולו לא היה בנבדל. לא. הנפת דגל פזיזה. פרננדס.
זה נחשב ביתה למסגרת, מה שהוא עשה פה עכשיו? לא יודע מה הוא רצה לעשות. הוא בעצמו לא יודע מה הוא רצה לעשות. חצי שעה של כדורגל במושבה, הרבה מתח, הרבה עצבים, מעט מדי כדורגל בשלב הזה. יפגי עם הכדור הארוך קדימה. עכשיו רביבו, גומז. את הלחץ לשחקני קו האחורי של בני לוד, גם צ'מאזי בקישור האחורי, גם אבו סיאם עכשיו לחץ את גומז, הרוויחו את הכדור. כל שחקן שוכב כן, מי ששוכב שם הוא בלולו, ובמקביל גם יש שם חילופי מלל בין שני המאמנים, בין ניסן יחזקאל לבין אסברגה. יש שם מדברים ביניהם, וניסן גם משם שם אומר מספיק כבר למאמן של בני לוד, מספיק לדבר על שופטים. העסק שם מתחמם בין השניים. יותר כן, יש לחץ כאן מצד שני המאמנים. יש פה קפיצה עם היד, אתה רואה יד שמאל של אורי פסו, זה חלק מהמשחק, אבל צריך לעצור את המשחק, וזה מה שהטענו. להשתלט עליו, וגם בני לוד צריכה ממש לייצר מזה משהו מסוכן. ועכשיו נראה הנעת כדור מסודרת, שהכדור הולך לאמסיס, ללולו, אבו אנזה. היה צריך לעצור אבו אנזה, מהר למסור. שוב אבו אנזה, רז שביט עכשיו נסה להרים, אין אף שחקן ברחבה, רק לסרג'י לי, והוא לא מרים את הראש, הוא סתם מרים. אם אין שחקנים ברחבה, תמשיך טענת הכדור לאט לאט עד שיכנסו שחקנים הקו האחורי. פעולות אחרונות מצד שתי הקבוצות ועוד סיזון. עכשיו אזולאי עם הכדור לצעירי. גם עכשיו, זה הרבה סתמי, סתמי, סתמי. אני לוקח את זה ללא קושי. צעירי צריך להמשיך עוד, אתה יודע, הגבוהות האלו מ-40 מטר אלכסונית לא מועילות בכלל. בטח לא הגבוהה שעד שהכדור יורד זה שעה וחצי. שוב לא עוד משתלטת. להיילי חוזר שמזי, עכשיו שביט, אמסיס הולך על ביתה. אמסיס ניסה להפתיע את אבי אימגי, חשב שהוא ירים, אבל הוא נכנס לאמצע יפה. אמסיס עם רגל רגלו השמאלית החזקה, ניסה ללמוד לקצר, אבל אם לא טועה זה ביטה שנייה של בני לוד. לא יודע אם הפועל פתח תקווה באתה לשער, למעט הביטה הסתמית הזו של פרננדז. לא באתה. אתה יודע, מרוב עצים לא רואים את היער. מרוב שיש הרבה חלוצים טובים על המגרש, אני מקווה שנראה שערים. בוא נראה עכשיו את פרננדז שמנסה לפלס את דרכו דרך שני שחקנים, מקבל שם את השריקה לעבירה. להשאיר את הכדור הזה לאסולין, עושה אולי כבוד לשער מהטווח הזה. יכול להפתיע בביטה, יש לו ביטה חזקה, בוא נראה מה יעשה. על פי הערצה, אסולין הולך על ביטה לשער.
אסולין אל הכדור, וזה המצב הטוב ביותר שראינו הערב. אחרי 35 דקות צליל חתוכה מתופף, ואסולין עם כדור מ-40 מטר הצליח לייצר את האיום הכי רציני על אחד השערים עד כה. אתה יודע, הכדור הולך, תראה, ימינה, שמאלה, גם השוער זה מטה אותו, הוא מקבל תזוזות באוויר, שאתה לא יודע איפה הכדור ילחד, ולכן גם צריך לחתוכה. הנה כדור הקרן של הפועל פתח תקווה, גומז מנסה להגיע, גם פסו, כדור חולף על פני שניהם, ויוצא החוצה. היה קשה לחתוכה להדוף את זה כמו צריך, אבל בכל זאת הוא הגיע. של צ'ימזי. מה, הוא שחקן פיזי, צ'ימזי? כן, חיפשתי קודם מילה לתאר אותו, נראה לי שגרזן זו מילה מתאימה יותר ממה שמצאתי קודם לכן. בוא נראה עכשיו את פרננדז, הוא מנסה לפלס את הדרך, האם הייתה שם עבירה על ה... אם הוא היה נופל הייתה עבירה. הוא לא נפל, הוא המשיך פרננדז. סכן, הוא עובר. זו עבירה. כן, יש גנישה, אבל הוא המשיך. הוא לא ממש המשיך. הוא לא ממש המשיך, והאמת שאולי הגיע לקבל, הגיע לו לקבל את השקע. כן, הוא הלך פה על הרגל לשחקן של בני לוד. אבל אתה יודע, מה מונע מהשופט לא לשרוק? זה בגלל שהוא עמד על הרגליים. אתה יודע, יש שחקנים שהם מנצלים את המומנט. אומרים שהכדור ברח, טיפול, קבל את הפאול. צריך להיות גם חכם בסיטואציות האלה, וחבל, פרננדז יכול לשחות עבירה. בוא נראה את אמסיס. ניסיון שלו למצוא את האילי. הוא שם מורחק. שוב, זו אילוד עם אבו אנזה, שומר על הכדור, וזה פרצה החוצה. ניר, מה חדש ליד הספסלים? עצבני מאוד על הספסל של הפועל פתח תקווה, באים בטענות בראש ובראשונה לשחקני בני לוד על המשחק האגרסיבי שלהם, לספסל של בני לוד, שטוענים שכל הזמן מקלל את השחקנים שלהם, מנסים לעצבן אותם. יש פה המון עצבים, עוזר המאמן אסף נימני עכשיו בעט בכיסא. ניסן יחזקאל מנסה בתוך כל העצבים להרגיע את השחקנים שלו, כי הוא יודע שלא טוב שזה יחלחל לחר הדשא, אבל בינתיים עניינים כאן מאוד מאוד לחוצים. למה לבעוט בכיסא, למען השם? מה זה תורם? תודה, ניר. עכשיו רביבו, יש לו קצת שטח, הצליח להכניס את הכדור, וכמעט שער עצמי, קרן, לזכותה של הפועל פתח תקווה. שי רביבו צריך את הכמה מטרים האלה במרכז המגרש עם הפנים לשער כדי להכניס כדור מסוכן. אחד משחקני לוד מכניס שם את הרגל, שולח את הכדור הזה לקרן. מצב נייח מסוכן לזכותה של הפועל פתח תקווה. שי רביבו זה שיגביע. הכדור שלו עולה, לוקמן מקדים שם את חתוכה, אבל הנגיחה לא מדויקת. עכשיו אסולין בתוך הרחבה, עוד קרן להפועל פתח תקווה. אבל כדור מצוין של שי חתוכה, שי רביבו. כן. כדור בהחלט מסוכן. עם סלם אבו סיאם שם על הקרקע. רוסיה מתאושש, רביבו עם כדור הקרן, פסו נוגע, וואה, מהקו כדור נוגע שם באחד משחקני הפועל פתח תקווה ויוצא החוצה. כן, פסו נוגח את הכדור הזה על פרננדז. כן, כן, הוא ניסה להסיט את זה פרננדז, אם הוא לא נוגע אולי זה היה נכנס, אבל זה היה המצב הכי טוב של הפועל פתח תקווה. עכשיו האילי נשלח קדימה מן העבר השני, קסלאסי מצליח להקדים אותו. יא, קסלאסי עושה את העבודה השחורה למעשה. הוא בא מהקישור האחורי. כל כדור ארוך שעובר את הבלמים, הקסלאסי מיד מקסה אותם. זה התפקיד שלו. הוא לא יודע לבנות משחק, הוא לא יודע להניע כדור, אבל יש לו תכונות טובות, הגנתיות, ובשביל זה גם ניסן נותן לו לשחק. ראית עכשיו דוגמה קלאסית לסגירה שלו.
יונתן, ציפיתי ליותר קבוצת שתי הקבוצות. לא רק אתה, אבירון יקר, לא רק אתה, כולנו. מקווה שמחצית שנייה נראה כדורגל, אתה יודע מה, אם לא נראה שערים, לפחות שנראה כדורגל. קבואנזה, צפוף שם, שם בן לולו שנופל, וזאת תהיה שריקה לעבירה. כדור חופשי מטווח מסוכן לזכותה של בני לוד. כן, פרננדז עם הקטנה, שריקה נכונה של חכמון. שאלה אם אמסיס בועט או מכין לאבו ענזה שאיבת. בוא נראה מה הם מתכננים לנו. אמסיס ואבו ענזה ליד הכדור, עוד חמישה שחקנים באדום ממתינים שם באזור הרחבה. אמסיס הולך על ביתה, הכדור פוגע בראשו של פסו ויוצא לקרן. כך כדור חזק מאוד שהלך לדעתי לפינה רחוקה. כדור חזק של אמסיס, פסו מקריב את ראשו, יצא מזה, אבל זה בטח כואב. פסו בעונה מצוינת עבור הפועל פתח תקווה, אחד הבינגויים הגדולים של ניסן יחזקאל בבניית הקבוצה. הגיע מהליגה הקפריסאית. פסו לא מצליח עדיין להתאושש מהכדור שהוא ספג בראשו. הוא קיבל כדור חזק, חייב, צריכים לבוא אליו, תודה, להרטיב לו קצת הפנים, לשתות מים. כמובן שמדובר בפגיעת ראש, אז יש לעצור את המשחק, זה מה שקורה כעת. שעה ראשון במשחקי ערב יום שני בלאומית, התוצאה הכי צפויה שיכולים לעלות על דעתכם, 1-0 לאשקלון על אום אל פחם. משחק שם בדיוק כמו אצלנו, סמוך להפסקה. מאוד מבט על העדיפה שם של פסו עם הראש, הפתיחה הזו. ונשוב ונזכיר, הפסד של אום אל-פחם היום, והיא יורדת סופית בליגה א'. עדיין כדור הקרן של אמסיס מוצא את איבגי מוכן, ועכשיו זהו גומז. את המהירות של שני השחקנים, אבו ענזה וגומז, להגיע ראשון אל הכדור, אבל אבו ענזה לא מרחיק טוב. זה מגיע לפרננדס, זה למצוא שם בצד השני את רביבו, את אסולין. הכדור מגיע לאסולין, איכשהו זה מגיע לרביבו, נבלם. צעירי, יכול לבעוט, צעירי ברגל שמאל, חלש. האילי נשלח קדימה. פסו, מתושש, מגיע ראשון אל הכדור. עכשיו פרננדס. עם הכדור קדימה, הכדור מצוין לרביבו, אסולין וגומז במרכז, זה הולך לאחור לפרננדז, מכין את הרגל, מקשיט את זה נהדר! איזו התקפה פנטסטית של הפועל פתח תקווה! ומי כובש? מי אם לא ליאור אסולין? דקה 45, הפועל פתח תקווה 1, בני לוד 0, יציאה מצוינת של המקומיים. והתקפה פשוט לתפארת, התקפת מעבר, התקפה מתפרצת, הנשק הכי קטלני של הפועל פתח תקווה העונה, שי רביבו, אדריאן פרננדז וליאור אסולין עם הסיומת, אין שם נבדל, 1-0 הפועל פתח תקווה. אתה יודע,
היה מצב כזה של, אם אתה זוכר את המשחק, אוסטריה ישראל, רביבו פרץ, נתן עם החיצון, סכן רגל שמאל, רביבו היה כוכב, חיים כמובן, לברקוביץ' והוא התקיע, אתה זוכר את השער השלישי? אז למה אני מזכיר את זה? אותו דבר, שי רביבו, כולם חשבו שהוא ירים את הכדור לרחבה, אבל הוא עם החיצון של רגל שמאל, ראה את פרננדז, נתן לו אחורה, בדרך כלל השחקנים שמקבלו כדור כזה בועטים לשער, פרננדז בחוכמה, הקפיץ את זה לפינה החוקה, ומי אם לא, ליאור אסולין, שתמיד מחכה במקומות האלו לדחוק את הכדור, אבל סוף סוף ראינו התקפה נכונה, מסודרת, לא הייתי קורא לזה מסודרת, תוך כדי ענת קונט סובלנית, אבל התקפה, כמו שאמרת, עם הנשק הקטלני שלה, מרגל לרגל, מהירה ותכליתית, זה הכי חשוב, והפועל פתח תקווה מובילה אחת. כמה שהשער הזה משמעותי, וכמה שהפועל פתח תקווה צריכה לשמור עליו, אבל בינתיים אמסיס נעצר בעבירה, בטווח מסוכן מאוד לביתה לשער. היו כאן כמובן לא מעט עצירות ולא מעט פציעות במהלך המחצית הראשונה, חכמון מוסיף כאן 3 דקות. כן, יש פה עבירה, יש פה עבירה של הקסלאסי. כן, יש פה, נתן לו מכה. וסוף סוף ראינו שער ראשון, אמנם בסוף המחצית הראשונה, אבל אני מקווה שנראה עוד. אמרתי, שחקנים היצירתיים בחלק ההתקפי יכולים לעשות את זה במשחק כל כך טעון. כדור חופשי, טווח מסוכן מאוד לבני לוד. האם הקבוצה של סלימן אסברגה תצליח למצוא כאן מענה מהיר לשער היתרון של הפועל פתח תקווה? שאלה מי לוקח את הביטה, יש פה ויכוח בין שחקני בני לוד, מי ייקח, אברטון רוצה, בלולו רוצה, אבואנזה סתכל. האנרגיות הללו לא ברורות ולא בריאות. כן, אבל המאמן צריך לקבל החלטה מבועט. המאמן שם מאוד אקטיבי על הקו בניסיון להסביר לשחקנים מה הוא בדיוק רוצה. בכל מקרה, אמסיס ובן לולו ליד הכדור. שאלה מי איבד. אמסיס עם רגל שמאל. בן לולו עם רגל ימין. 6 שחקנים בחומה של איפגי. בן לולו אל הכדור, הכדור נבלם, עוד ניסיון, והכדור הזה במשקוף והחוצה. סלם אבו סיאם עם הביתה, ובאותו זמן גם שחקני לוד טוענים לנגיעת יד. בוא נראה את הכדור הזה של בן לולו, זה מהיר מדי. לא, אין פה יד, אין פה יד. אבל שוב לוד עם קרן קצרה, צ'ימזי עם ההגבה, כדור מורחק, חוזר לאבו סיאם. עוד ניסיון מרחוק, השתגע, אבו סיאם. תן צד שני לאמסיס, חיכה לכדור. קשה מאוד לראות כאן אם הייתה נגיעת יד. אני לא חושב, לא חושב, זה מהברך, אם אני לא טועה, של אחד השחקנים של פתח תקווה, אבל בהחלט בעיטה טובה של אבו סיאם, בעיטה מסוכנת. הפועל פתח תקווה ניצלת כאן מהבליץ הלודאי של הדקות האחרונות, אנחנו קרובים מאוד לסיום המחצית הראשונה, ממש בעוד שניות בודדות, האם תהיה כאן עוד הזדמנות ללוד, או שזה מסתיים. אני הולך לאחור לחתוקה, 3 הדקות מאחורינו. חמו, הנה השריקה האחרונה. הראש של איבגי, אבי איבגי, נמצא בימין המרקע שלכם. תכף נשמע מניר קפלן על מה שהיה בחדרי ההלבשה במהלך ההפסקה, אבל נכון לעכשיו אין שינויים בשתי הקבוצות. כן, אין שינויים, וזה מאוד מפתיע אותי, יונתן, כי אתה יודע, לפחות מצד בני לוד, כי בני לוד רוצה להשיג משהו במשחק, היא חייבת לעשות שינוי לטעמי במרכז השדה. הייתי מבטר אפילו על אחד מהקשרים האחוריים והולך על מחמוד אבאס. אתה יודע, שחקן שיש לו יכולת לבוא מהקו השני וניבות מרחוק ולהפקיע. יש גם את יחי איסה שהוא גם שחקן שמאיים על השאר.
אני מניח שנראה את אחד משני, אחד משני השחקנים במהלך המשחק, אבל חבל שזה לא בתחילת המחצית השנייה. ונשמע מניר מה היה ומה התכנונים, אבל כפי שאמרנו אין שינויים. ועכשיו פסו מוציא את הפועל פתח תקווה קדימה עם כדור ארוך וטוב לעברו של רביבו, אבל ההגנה של לוד מצליחה להרחיק. עכשיו זהו פרננדז, סולין עצר שם בעבירה של אמסיס, ואמסיס על החימום שם של העניינים מקבל את הכרטיס הצהוב. לא חכם, הייתה כאן עבירה, היה גם זינוק, ואמסיס מחמם שם עם היד. מתעצבן לליאור שהוא קפץ, אבל לא צריך להגיב ככה. עכשיו צעירי, נמצא אצל בן לולו. צעירים, כדור החוץ של הפועל פתח תקווה, הולך לגומז, עושה למצוא שם את הסולין, שביט מרחיק. בינתיים ניר קפלן, אנחנו איתך. כן, ממש עם עליית הקבוצות למחצית השנייה, עוד דין ודברים בין ניסן יחזקאל לסלימן אסברגה. מרגישים את המתח בין שני המאמנים האלה, אבל יחזקאל לא רוצה שהשחקנים שלו יגררו לעניין הזה, אומר להם במחצית, אל תגררו לפרובוקציות של בני לוד, תשחקו את המשחק שלכם, תניעו כדור, שחקו לאט. כן. יותר לאט מזה כנראה, ובבני לוד צד שני אומרים לשחקנים, תעלו כמו גברים, תשקיעו את כל כולכם, ממש נו מוטיבציה שלם של סלימן אסברגה, תהפכו את התוצאה, אתם מסוגלים. אנחנו נראה. עכשיו זהו האילי. צעד בן חמו. בכדור שמאלה. לאבו סיאם. שלו חזק ולא מדויק. עכשיו גומז, שמזי, יש פה עבירה, צעת העבירה. נעל של גומז בורחת לו, נקשור אותה מחוץ לגבולות המגרש. נו, אבל למה שעה לקשור את הנעל? הם עכשיו פחות שחקן בפועל פתח תקווה. קשה לפתוח, כדי לפרום את השרוך וזה, אבל הוא יחזור מיד. עכשיו אבו ענזה, האילי במרכז, גם בן לולו מצטרף. אבו ענזה בתוך הרחבה, והוא בורח לו. חמו לשביט, בן לולו, הוא ארוך ללא כתובת של פרננדז. הפועל פתח תקווה יכולה למהר עכשיו. עכשיו שקע לעבירה, גם יהיה כאן כרטיס צהוב לשימזי שפוגע שם בפרננדז. אפס הפועל אשקלון. אום אל פחם, מאולי כבש את הראשון.
עכשיו לתורו של צ'ימזי ליפול. פתאום כואב לו לצ'ימזי, על מה? מקבל את הטיפול חוץ למגרש, ובינתיים חילוף כפול בבני לוד, וצ'ימזי מסיים את חלקו בהתמודדות. שייכנס הוא מחמוד אבאס. זוק לחלק הקדמי, גם פירס אוואד שהגיע מהפועל באר שבע בינואר ייכנס מיד, שיוצא מספר 10 ג'ורג' אמסיס. שני חילופים התקפים מאוד של סלימן אסברגה, על כל הקופה כמובן, אין מה להפסיד. תראה, החילוף, שני החילופים, סליחה, בדקה 51, למה לא לעשות אותם בדקה 45? מה הטעם להשאיר עוד 5 או 6 דקות את השחקנים? וצפיתי את החילוף הזה, כן. שיוציא קשר אחורי, וזה חילוף אגב נכון, ולהכניס את הבאס שהוא יותר מאיים על השאר מהקו השני. בוא נראה רגע את הרמה. הנה רביבו עם הכדור החופשי. אני חושב ששני החילופים היו מצוינים, שני השחקנים במקום, כמו שאומרים, אבל לדעתי היה צריך לעשות את זה בתחילת המחצית השנייה. חבל על שבע הדקות שחלפו. טוב מאוחר מאשר אף פעם לא, כמו שאומרים. ליאור אסולין עם כדור הקרן של הפועל פתח תקווה, חתוכה! פגע במשקוף. מצליח להרחיק, פסו עם עוד הגבה. חמו מרחיק. פה עבירה, פה עבירה. אין שער, כן, אברטון. אבל הקרן צליל חתוכה הדף עם קצות האצבעות לכיוון המשקוף, והגיע כדור. כן, יש גם דחיפה של פרננדז על אברטון. מאוד מעניין לראות עכשיו את החילופים ההתקפיים מאוד של בני לוד, האם הם הצליחו לייצר איזושהי הרתעה או לחץ מצד הלודאים שעד עכשיו לא ממש אימו על השער של איבגי. עכשיו שביט עם הזדמנות מעניינת, כדור הולך לאחור לאבאס, הנה הביטה שלו, הוא לא רחוק בכלל מהמסגרת. מחמוד אבאס לא פתח בהרכב, אחד השחקנים הראשונים בדרך כלל בהרכב של אסברגה, כמה הוא קרוב היה. לא קשיר היה כדי לפתוח את המשחק, נכנס כמחליף, קרוב מאוד למסגרת. אין, אתה רואה למה יונתן אסברגה הכניס אותו, הוא שחקן שמאיים מרחוק, בועט מרחוק, הוא גם מפקיע שערים, ידע לבשל שערים, שמאזי הוא שחקן יותר הגלתי, יותר סגנון הגלתי, הוא וקובי בלחמו, ולכן הבאס נכנס. פיראס סוואד גם כן שחקן מאוד מהיר, שבא בדרך כלל מהכנפיים, עכשיו הוא ממוקם בצד ימין. והוא החליף, כמו שציינו, את ג'ורג' אמסיס, שהיה לו משחק פושר. משחק מאחור, חוק מהשאר. בני לוד לא מצליחה לייצר מצבים. כן, אבואנזה כמעט ולא בא לידי ביטוי היום. אמנם הוא עשה שניים, שלושה פריצות בצד שמאל במחצית הראשונה, אבל עדיין לא סיכל ממשי את השאר. בני לוד צריכה את אבואנזה יותר יותר חד, יותר מסוכן, גם את מוכל, את בן לולו, בכלל, כל השלישייה התקפית, גם את סרג'לי. שהיא כבר רביעייה. כן. אפילו חמישייה. האלי משאיר את זה טוב לאוואד, נתקע שם בתוך הסבך, עדיין האלי בתוך הערבוביה הזו. האלי מצליח לסדר לעצמו מצב מסוים, לגלגל את הכדור החוצה. כמו שציינת, בתוך הערבוביה הכדור הגיע אליו, אבל תראה, הוא לא האמין שהוא במצב טוב, אחרת הוא היה בועט לשער. סכן לבד, הוא ניסה עם השפיץ ככה ליבות לפינה, חוקה חבל, יכל לסחוב עוד סחיבה אחת וליבות עם רגל שמאל אפילו. מצב טוב לבני לוד. סוף סוף אלי, מסכן קצת השאר. 10 דקות של כדורגל במחצית השנייה. 1-0 הפועל פתח תקווה מהשאר של ליאור אסולין. בדקה 45,
המהלך ההתקפי כמעט יחיד אמיתי של הפועל פתח תקווה במשחק. לא שבני לוד יצרה משהו חריג מן העבר השני. במשחקים האחרים כאמור 2-0 לאשקלון על אום אל-פחם, צגאי ומאולי הכובשים, ו-0-0 בין אחי נצרת לביתר תל אביב. שריף מקדים שם את פרננדס. נלוד צריכה לחזור למשחק אם היא לא רוצה שהפועל פתח תקווה תברח לה ולליגה. גם אחי נצרת עוקבת בעניין רב אחרי מה שקורה פה, אבל היא קודם צריכה לנצח בבית את ביתר תל אביב. אבו אנזה, אבו סיאם עם ההגבהה. כן, שלושה שחקנים בתור הרחבה, כולם, לא הייתי אומר לפינה קרובה, אבל בטווח של 5 מטר, כן, על אותה בלטה כמו שאומרים בשכונה. עכשיו רביבו נשלח קדימה, אברטון מקדים אותו. ואין אף אחד בפינה החוקה. מי משחק עכשיו כנף ימין? תראה, פיראס עד עכשיו משחק כנף ימין, נכון? אבל הוא כל הזמן נכנס לאמצע. הוא צריך לשחק ממש עם רגל אחת בחוץ. כן, עוד פעם הוא נכנס לאמצע, זה למעשה מונע את האפשרות מסירה לשחקן שנמצא בצד ימין, כמו שעושה אבו עזה למשל בצד שמאל, שהוא משחק הרבה על הקו. לכן הרמה של אבו סיאם לא מצא אף אחד בפינה החוקה. ניר קפלן ליד הספסלים. חזקל מרגיש איזושהי ירידה בשוב רפיון, בוא נקרא לזה, אצל השחקנים שלו. מרגיש שהם לא לוחצים מספיק את השחקנים של בני לוד שהם יוצאים להתקפה. הבא בטענות במיוחד ליטאל קסלסי, אומר שיותר מדי התקפות מגיעות מהאמצע, זה התפקיד שלך לעצור אותם, תתחיל לעשות אותו. עכשיו הפועל פתח תקווה חוטפת את הכדור, פרננדז זה לבעוט טווח בלתי אפשרי. תודה ניר. שוב, סתכל איפה פיראס עוואד, הנה רק עכשיו רשמית הולך צד ימין כשהוא המגן, ולא שחקן כנף ימין, חנוק באמצע, חביב שחק דרך האגפים בני לוד. עכשיו אבס עוד הולך לדרך האמצע, אבס נחסם. עכשיו מה קורה? פתח תקווה רוצה להגיע את הכדור ומיד בדיוק, שחקת לידיים של פתח תקווה בני לוד ומיד הם רוצים, עכשיו אומנם לא יצאו למתפרצת כי מעכבים אותם, אבל זה מה שרוצה פתח תקווה, להרוויח את הכדור ומיד לשלוח את הכדורים ארוכים לגומז, אסולין ופרננדז. אמרנו, הנשק של הפועל פתח תקווה, התקפות מתפרצות, וכל עוד לוד לא תצליח לייצר איומים מסוכנים, פתח תקווה תוכל לחטוף את הכדור ולסכן מאוד מאוד את האורחים. פרננדס צריך לשמור על הכדור, נותן להצטרפות של החברים. פרננדס לא מדייק במסירה. עכשיו שביט, יחיא איסה יהיה החילוף השלישי של בני לוד שיוצאת עכשיו עם אבו אנזה. תומך דרך האמצע, דרך הגוף של בן סימון, לא מקבל את השריקה, מאבד. כדור טוב עכשיו לגומז, אסולין במרכז, זה מיועד אליו. שריך מכניס את הרגל. זה היה לבד, היה לבד על ה-16, לא ראה אותו גומז, ניסה למצוא את אסולין בפינה החוקה. בן לולו, לא מדייק, שוב הפועל פתח תקווה. סגירה טובה של בן חמו. ועכשיו,
דקה 60. עוד מעט זה יקרה, בוא נראה את הסולין. עם הניסיון להעביר את מסירת הרוחב, עכשיו צעירי, צריך לדייק במסירה. הוא לא עושה זאת, והפועל פתח תקווה עם פספוס גדול מבחינתה. והנה, דקה 62. בני לוד מבצעת את החילוף השלישי והאחרון שלה. משה בן לולו יוצא, יחיא איסה נכנס. ואני שואל, אלון, אם זה לא קצת מוקדם מדי לשלושה חילופים? לא, אם יש לך את כל הכלים להפוך את המשחק, אז שלח אותם למי הלאה. תשמע, בני לוד, אם לא מצליחה להשוות והתוצאה נשארת ככה, זה בשמונה נקודות. אז כך, המאמן חייב להסתכל רק מה, הוא הוציא את בן לולו, שהוא מסוג השחקנים, שיכול ככה בהברקה, נכון שיהיה לו משחק גדול, אבל בהברקה אישית יכול לגמור משחק. או לפחות על פי התוצאה עכשיו להשיג שוויון, אני לא יודע למה הוא הוציא אותו. הוא הכניס את יחי איסה שהוא יותר קשר 50-50, אבל בוא נראה איך... בוא נראה את שביט, איסה רץ לתפוס שם מקום במרכז. בוא נראה איך החילוף הזה יעזור לגללות. איסה נאבק על הכדור, אבל גומז הוא זה שמנצח שם במאבק. שם עבר על מסר משחק עם בן חמו וקשר אחורי, אני רואה את הבאס קצת מלפניו, ויחי איסה הוסט לשחק בעלה משבצת של בלולו מתחת לסרג'לי. פירה סוואן בצד ימין וצד שמאל אבו אלפה. זה משאיר את זה לרביבו, אברטון סוגר אותו היטב. עכשיו אילי. הנה, עכשיו ההצטרפות. באס, צד ימין, קבל עכשיו את הכדור. לוקמן איתו. יופי של סגירה של לוקמן, ראית מעקב אותו, אתה רואה? לא צריך להיות בלם מהיר בליגה הזו, מספיק שהוא מעקב אותו, עם הניסיון שלו, הוא מרוויח את הכדור. יופי. ועכשיו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, יציאה טובה של חקוקה, יוגב בן סימון, פוגע בו. לא חושב שהוא עשה את זה במתקרב. לא, הוא פשוט לא רגיל להיות במצבים הללו וניסה להגיע לכדור. לא, הוא ניסה להגיע לכדור. הוא רגיל לעשות גליץ'ים, אבל בחלק ההגנתי הפעם הוא ניסה לעשות גליץ' להרוויח את הכדור, הנה אתה רואה? אבל תראה, שים לב, הוא עצר את המגע שלו. תקל, הוא לא הגיע? כן. אתה רואה? הוא לא המשיך עם הרגל. יופי מבחינת יוגב. כן, סימון. 3-0 הפועל אשקלון על אום אל-פחם. המשחק האידיאלי לשפר את הפרש השערים, אשקלון עושה זאת. משחק שעבר ביניהם זה נגמר 8. כן. 7. כן, רביעייה של מאולם. ואום אל-פחם היום יורדת ליגה במחזור ה-26 שבמאזנה מינוס נקודה, 25 הפסדים ותיקו אחד בלבד. עלוב, עצוב, מביך. חבל שכפר סבא לא נשארה בליגה, הייתה סיטואציה. או לפחות אם היו מאפשרים לאום אל-פחם אחרי שהשאירו אותה בליגה להתחזק. נכון, נכון, סתם מיותר. רותח שם על הספסל, ליר, מה זה, ומה הוא רוצה האיש הזה? הורחק. זהו, אסף נימני, עוזר המאמן של הפועל פתח תקווה, הוא הורחק עכשיו, ממש לפני מספר שניות, הוא שוב קם, בא אליו השופט הרביעי דרור כהן, אמר לו, עוד מילה אחת, אתה כבר תהיה מורחק, ואז נימני ישר ניגש לאלי חכמון, צועק לו, מה עשיתי, מה עשיתי? חכמון נותן את הוראה לדרור כהן, ונימני עכשיו עוזב את המגרש. חביבי, אתה עוזר מאמן, דוגמה לשחקנים, משהו, מה זה ההתנהגות הזאת? לא מתאים, גם אם אתה צודק ב-100% בטענות שלך. חבל על האמוציות האלה, איש מקצוע, שמור על הפסון, חביבי. מסכים איתך, יונתן, לא צריך ככה להתנהג, אני לא יודע על מה היה לו לכעוס לאסף נימני, עוזר מאמן של ניסן. גם אם הוא צודק בטענותיו, אין לזה מקום. בדיוק. מה יצא לו מזה? משחק הבא, הוא לא יהיה לספסל. אבל בינתיים הזמן עובר, אנחנו כבר 20 דקות במחצית השנייה, בני אלוד ממשיכה לחפש כאן את השוויון, אבו אנזה לא מצליח להיכנס לרחבה, אבו אנזה מבצע את העבירה. זה ברור שיש כאן הרבה מאוד יצרים בין הקבוצות. זה בא לידי ביטוי גם בהרחקה של עוזר המאמן, גם בדו-שיח, כמובן שגם
שמענו מירה זהבי בהפסקה את חלק מהסיבות לאנטי הזה בין שני המועדונים. אנחנו כמובן נבקש גם את התגובות בסיום המשחק. שום אלפחם החמיץ הפנדל בהזדמנות רציני. כן, לצנק. גם פנדל הם לא מסוגלים להפקיע. קורה, מה לעשות, קורה. את השלישי של אשקלון כבש מאולי, שכבר נמצמת במשחק הזה. כמה גולים יש לו? 20, 18. כבר כבש שישה מול אום אלפחם העונה. תראה, הפועל בלילות שלחת הרבה מאוד שחקנים, אין לה ברירה, היא עוד תחפש את השוויון. הסיפור נורא פשוט, אם היא לא תמצא את הפרצה, היא תקבל את השני. זה נכון. אם פתח תקווה תרוויח לכדור ותעשה מתפרצת אחת נכונה, עם אסולים ופרננדז וגומז, היא מכריעה את המשחק למעשה. 2-0 לדעתי המשחק גמור. בואו נראה מה מכינה לנו לוד, שלא טובה היום. רואנזה עם עוד איבוד כדור, ועכשיו אסולים נשלח קדימה. אברטון מהיר ממנו, מגיע ראשון אל הכדור, משאיר איזה יפה. סגירה טובה של אברטון. בהחלט. מאולי עם 17 שערים העונה לשאלתך, פלוס השניים שכבש, מגיע ל-17 כאמור. ויש שם עוד כמה דקות טובות לשחק, המשיכו לשפר את מאזנו. ג'לי נפגע בראשו. הוא התאושש, אנחנו מקווים. אנחנו כמובן מזמינים אתכם להמשיך ולבחור את איש המשחק שלכם. שלחו את המילה מצטיין ואת שמו של השחקן, מספר שמופיע על המרקע, שלחו הודעה, תזכו לפרסים. נשפך לך מיץ על השלט של המזגן? ביקור טכנאי תוך 24 שעות מהרגע שהתקשרתם. זה שירות טורנדו. לסן, אתה מצטרפת לחניון המהיר של פנגו פלוס ועוקפת את עמדת התשלום. פנגו פלוס. נירוקריל אקסטרה של נירלט, סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. אברטון סגר שם טוב את רביבו. עכשיו איסה שולח את האילי, אין שם נבדל. האילי כל הדרך צריך לעשות את השוויון. סרג' האילי, איבגי יוצא מעולה. אבי איבגי מציל כאן את הפועל פתח תקווה משוויון ומוכיח שוב כמה שהוא משמעותי העונה עבור הקבוצה שלו. בינתיים כרטיס צהוב לחובתו של סלם אבו סיאם. כדור מצוין שניסה לעברו של האילי שמשתחרר שם מהשמירה, דוהר נהדר. אבל אבי איבגי, יופי של יציאה של אבי איבגי, הציל שער של 100%. לדעתי סרג'י אלי טעה בכניסה שלו לרחבה, שהוא הלך שמאלה מדי, אתה רואה, הוא משך עוד אחד שמאלה ולמעשה סגר לעצמו את האפשרויות להפקיע. אם היה משך קצת ימינה אולי הבועט עם הרגל החזקה שלו, ניסה לעבור את איבגי גם ומצב מצוין. חכה, איך הוא סוחב שמאלה מדי, אתה רואה, עכשיו הוא סגר את עצמו. כן, כן, קשה מאוד להפקיע במצב כזה, וכמו שציינת, איבגי יצא מצוין. כן, הוא אחד משוערי הליגה הטובים ביותר. לא נדרש כאן היום לאיזשהו מאמץ חריג, אבל בכל פעם, אם זה בכדור גובה מסוכן או ביציאה הזו עכשיו, הוא נמצא שם בזמן ובמקום על מנת להגיב. עוד אחת מהסיבות לעוצמות של הפועל פתח תקווה העונה, אבי איבגי. בינגו. כן, הוא גם גולש לו, הוא גולש על הכדור, הוא לא מנסה לגעת לו ברגליים. זה ניסיון, אתה יודע, שוערים שאתה יודע, מספיק שנוגעים קצת ברגל והשחקן טיפה מושך את הכדור, זה פנדל ואדום. ולאיבגי יש לו הרבה ניסיון מהשוערים היציבים בליגה לאומית והטובים כמובן.
חבס שומר יפה על הכדור, שביט עושה את התנועה על הקו, הוא מקבל שביט עם ההגבהה, הכדור לא טוב. עכשיו פרננדז מנסה למצוא את הסולין, שריך ראשון, הסולין נפגע שם. הספסל, השפטי שייכנס בהמשך או שהולך להתחמם עבור הפועל פתח תקווה. עם צעירי עם כדור החוץ, פרננדז חוזר לצעירי, עכשיו גומז בתוך הרחבה, חוזר לפרננדז, רביבו נמצא שם, פרננדז הולך על בעיטה, כמובן חוץ רחוק מהמסגרת. פיישפיין מתחמם שם, שנאמר תקופה ארוכה. עוד מעט נראה את החילוף הראשון בהפועל פתח תקווה. עכשיו איסה עם הניסיון של לוד, הוא הולך לעברו של אבו אנזה. זה לא במשחק היום, ממש לא במשחק, אדיש, אתה יודע, לא מראה, אתה יודע, במשחקים כאלה אתה מצפה באחד כזה עם כל הניסיון שלו, ויש לו ניסיון להביא את הערך המוסף, בינתיים הוא לא עושה את זה, אבל בוא נראה, יש עוד כמה 20 דקות עדיין הוא יכול בהברקה, אתה יודע, לעשות פעולה לגמור משחק. אז אולי עכשיו אבו אנזה עם ההגבהה, לא מצליח לעבור את לוקמן, הכדור חוזר לשביט. אבאס נסה לשלוח את אבו אנזה, צעירי מקדים אותו. עכשיו צעירי מנסה לצאת, אין שם עבירה. אבאס ללוד מנסה קצת להגביר את הלחץ. סליחה, לייצר איום אמיתי על איבגי, פרט למה שראינו קודם לכן. עכשיו, מתפרצת בכחול, בן סימון, עם מסירת הרוחב, הרחקה לא טובה, פרננדז בתוך הרחבה. מפספס את זה, איסה מן העבר השני. אבאס, אבו אנזה. אבו אנזה בתוך הרחבה, מנסה להוציא את מסירת הרוחב, לוקמן סוגר אותו היטב, עכשיו זו אלקסלאסי ולוקמן מרחיק. סוף סוף פעולה טובה של אבו אנזה. מלוד מגבירה את הלחץ, אבל מצד שני היא גם חשופה. היא חשופה, בדיוק. כל פתח תקווה צריכה לצחק מהר פשוט על המתפרצת. יש לה את הכלים האלה, אמרנו שזה הסגנון שלהם כל השנה, מתפרצות. אנחנו צריכים להביא את זה עכשיו לידי ביטוי. הנה החילוף הראשון של הפועל פתח תקווה הערב, ניר. יצא אדריאן אקסלנדז, יצא לפנות מקומו למישהו שמאוד אוהבים כאן בעצם של הפועל פתח תקווה, זהו החלוץ רובי דבורה. ניסן יחזקאל רוצה להוסיף נימד של מהירות לקבוצה שלו, דיברתם על התקפות מתפרצות, הוא מרגיש שהאנרגיות קצת יורדות, שחקנים קצת עייפים, מאמין שדבורה יכול להיות האיש שיכניס האנרגיות מחדש. תודה רבה, אדריאן פרננדז, המבשל של השער של הסולים, מקבל את התשואות. רובי דבורה, כאמור, יכול להוסיף לקבוצה שלו בכל הנוגע ליציאה מהירה קדימה, ייכנס במקום. כן, אז רובי דבורה, שחקן כנף קלאסי, הוא עושה עכשיו בצד שמאל. ניסן בונה על המהירות שלו, מהירות בכלל של הפועל פתח תקווה בחלק הקדמי. הוא הסיט את אסולין לשחק עכשיו את החלוץ 9,
ולבנות כמו שציינתי על המתפרצות, בשביל זה גם רובי דבורה נכנס. אגב, הוא עשה את זה רובי דבורה מול מכבי נתניה בניצחון 2-0. נכון. בנתניה. הוא הפקיע. שביט על הקו. עושה לייצר שם הגבהה, נעצר אצל דבורה, הכדור יישאר של לוד. אבו ענזה עם ההגבהה לשום מקום. כן, הפעולות הסופיות של לוד לא טובות היום. היית עכשיו דוגמה קלאסית, אין אף אחד בפינה החוקה. פס היה חזק, שני שחקנים לקינה קצרה, אין תיאום, הרמה לא טובה. לוד לא מדויקת בסיומת. הילי, נסגר היטב על ידי לוקמן. מה, יש לו משחק מצוין, לוקמן. איפה שתשים אותו, קשר אחורי, בלם, הוא יעשה תמיד את העבודה שלו. רביבו, צער אצל בן חמו. פשוט לא נותן את המטר במרווח מחייה לסרג'לי. כל פעם שהוא מקבל את הכדור, סרג'לי חלוץ, מרבה פיזיות, לא קל לשמור עליו. ולוקמן עושה עבודה מצוינת עליו. טל מאיר יהיה החילוף השני של הפועל פתח תקווה. האם זה יהיה במקום ליאור אסולין שמתעייף? אגב, טל מאיר שיחק בבני לוד. נכון. ליאור אסולין הודיע לספסל לפני מספר דקות שהוא עייף, מבקש לצאת. טל מאיר יהיה זה שייכנס במקומו. לרבע שעה האחרונה שני השחקנים שגם עכשיו טל מאיר שייכנס ורובי דבורה שכנס לפני כמה דקות הם אלו שהביאו את הניצחון בנתניה. אולי ניסן מאמין בחילופים, הוכיחו את עצמם. עכשיו אסולין לרביבו בתוך הרחבה, הנה ההזדמנות, ודור אזולאי צריך היה לעשות כאן את ה-2-0. הכדור שלו פוגע בקורה ויוצא החוצה, וכמה שבני לוד מחזיקה בכדור, מנסה לסכן ולאיים, היא זו שכמעט סופגת כאן בסופו של דבר. כן, אבל יש פה שחקן של פתח תקווה שוכב, ואף אחד לא מוציא את הכדור החוצה, אני לא מבין את זה. ולא צריכה להוציא את הכדור החוצה, כי הפועל פתח תקווה תקפה. כן, בצדק, אני מדבר כללית, למה עכשיו הוא קם פתאום, תבין, הוא שוכב שעה ואחרי זה הוא קם. אבו ענזה לא מדויק. רובי דבורה לאלקסלאסי, אסולין, אזולאי. השני של הפועל פתח תקווה או שלא? רגע, ליאור אסולין, סליחה, סימן שהוא רוצה להמשיך. כן, כן. Okay. אז בואו נראה את מי יחליף עכשיו. אסולין ביקש להתחלף ועכשיו הוא התחרט? כן, כן. אה, הוא צריך להמשיך לשחק, אני לא רואה שהוא כזה עייף, אלא אם כן יש לו מתיחה, אבל אני רואה שהוא בסדר. אנחנו בדקה ה-81, עוד כ-10 דקות עד לתוספת הזמן של חכמון. האם יש לבני לוד את הכוחות והכישורים לעשות כאן את שער השוויון שיציל אותם מבעיה קשה? צעירי עם הכדור הארוך קדימה,
מדויק, עכשיו אל קסלאסי, רביבו, שיר את זה לאזולאי, פס מתערב, ומוציא את הכדור הזה. אין תנועה בחלק הקדמי של בני לוד, כולם עומדים, צריכה לבוא תנועה, סכל, כל... כולם עומדים וגם תוקעים כן, אחד כן, את השני. כן, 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 תנועה נכונה, לכן גם קשה להכניס כדורים. בס עווד לא מגיע סני חזקל מבקש את החילוף ודבורה עם העבירה ועכשיו החילוף של הפועל פתח תקווה ניר כמו כל דבר היום גם החילוף הזה לובה בהרבה מאוד עצבים עד שטל מאיר ייכנס כמו של יור אסולין ראיתם מקודם אסולין ביקש להתחלף הסוצל ביקש ממנו להחזיק פה עוד קצת הוא הסכים להחליף השופט הרביעי אומר כבר הכנתי את השלט של החילופים אז יחזקאל צועק עליו אני רוצה לחכות למהלך הבא אסור לי ואז השופט הרביעי עיכב את זה בעוד כמה מהלכים ששוב יצבן את ניסן יחזקאל בסופו של דבר אסולין יצא טל מאיר ייכנס והכל יבוא על מקומו בשלום והנה עוד מבט על השער היקר יקר נכון לעכשיו של ליאור אסולין כובש עבור הקבוצה שלו והוא מפנה את חלקו על המגרש עבור טל מאיר לזמן המועט שנותר כאן פתח תקווה מבטרת על שניים מהכוחות ההתקפיים המשמעותיים ביותר שלה, גם פרננדס, גם אסולין. כן, ועכשיו טל מאיר למעשה שחק למעלה. הוא בדבור שחק בצד שמאל. גומז עכשיו שחק את החלוץ. אפילו טל מאיר, סליחה, לא שחק את התשע, שחק מתחת, תודה לגומז להחזיק קצת בכדור, כי הוא שחקן קישור באופי שלו. וצד ימין ישחק שי רביבו קסלאסי מחלץ יפה עכשיו רביבו מנסה לצאת אבל הוא נעצר יש מגיעת יד יש אל הפועל פתח תקווה בעלי הבית של שתי הקבוצות שם אבו סובחי גם אבי ללוז הם יודעים עד כמה ההתמודדות הזו קריטית ועד כמה שהשלב הזה היא הולכת לכיוון של הפועל פתח תקווה פליקס מה עושה פה? בא לראות כדורגל משובח נו נו זה שיושב לידו זה הבן של ראש העיר ראש עיריית לוד לשעבר בני רגב אוקיי זוכר אז הוא כמובן מקורב לקבוצה הבן שלו, רובי רגב, הוא חבר טוב של פליקס. סחב אותו גם לפה, חבר. חברים טובים? כן. עוד קצת יותר מחמש דקות עד לתוספת הזמן של חכמון. פועל פתח תקווה שומרת על היתרון שלה. בני לוד. עד עכשיו, אחד ממשחקיה החשובים והגורליים, העונה צריכה לספק לנו את מה שהיא עשתה למעשה כל העונה, וזה לא לגלות יציבות, בטח לא ברגעים קריטיים. אבל יש לה כאן עוד קצת יותר מחמש דקות פלוס תוספת על מנת לתקן את הרושם. בפתח תקווה עם רביבו, הכדור לבו של טל מאיר בתוך הרחבה, מאיר מנסה לסדר לעצמו מצב ביתה, חתוקה יורד ולוקח טוב. כן, אבל פעולה טובה של טל מאיר, כניסה נכונה, ביתה עם רגל שמאל, הפינה קצרה, אבל חתוקה היה במקום. מיד אחרי השידור שלנו, כדור סל מליגת העל, נרצליה מול נס ציונה, ועכשיו סרש אילי, לאבס. שביט, תחזיר את זה לאבס. ללוד לא מצליחה לייצר איומים.
פרופסור קצת נלחץ, אבל הכדור נשאר של הפועל פתח תקווה. נפגי עכשיו עם הכדור הארוך למעלה עד אברטון. חמו דרך שלושה שחקנים הצליח לסחוט את העבירה. עוד ארבע דקות. אם לא בהתקפות מסודרות, אולי במצב נייח. חבאס עם ההגבה, איבגי יוצא ולוקח את זה, ללא קושי. לא עם הגבלות כאלה אפשר להבקיע. ביקשנו מכם לבחור את איש המשחק שלכם, ואתם חרתם באבי איבגי. אמור, לא עמד בפני איומים חריגים, אבל בפעמים הבודדות שנדרש, היה שם. אחד מכם הבוחרים זכה בפרס. אשפח לך מיץ על השלט של המסגן? ביקור טכנאי תוך 24 שעות מהרגע שהתקשרתם. זה שירות טורנדו. לסן, אתה מצטרפת לחניון המהיר של פנגו פלוס ועוקפת את עמדת התשלום. פנגו פלוס. נירוקריל אקסטרה של נירלט. סדרת צבעי קירות בעלי כושר כיסוי והסתרה גבוהים. עוד שלוש דקות עד לתוספת הזמן. של אלי חכמון, נכון לעכשיו, הפועל פתח תקווה פותחת פער של 8 נקודות מהמקום השלישי. מאוד משמעותי. כמובן ששום דבר לא נסגר והליגה הזו מוכרעת במהלך הפלייאוף שיצא לדרך בעוד כשלושה שבועות. יהיו עוד 4 משחקים. כן, למעשה הפלייאוף שם יקבעו, אבל שוב, חשוב לציין מה יקרה, אתה יודע, להפועל פתח תקווה, אם וכאשר היא לא תעמיד את הערבויות שהיא אמורה להעביר. ואתה יודע, נושא הפחתת... מזכיר, כן, יש להפועל פתח תקווה עונש על תנאי על הפחתת 4 נקודות, אם לא יעמדו בהתחייבויות שלהם לבקרה התקציבית, זה אמור להיוודע תוך 3-4 שבועות. ואם אכן זה יקרה והם לא יעמדו בדרישות, נפחתו להם 4 נקודות, אבל האם עכשיו לוד מסדרת כאן את השוויון? איסה בתוך הרחבה, נבלם אצל לוקמן, אין כלום. טענו ליד, אבל לא נראה לי. עכשיו האילי נופל, לוקמן מרחיק את הכדור החוצה. סתכל לוקמן, איזה עבודה. ציינת את איבגי, מעוז ההגנה, גם את לוקמן הייתי מצלף. יופי של משחק. אבו סיאם בתוך הרחבה, הנה מסירת הרוחב, הכדור פוגע שם בפסו ויוצא לקרן. לוד מגבירה את הלחץ, דקה וחצי לתוספת. הנה החילוף השלישי והאחרון של ניסן יחזקאל, ועוד אנחנו רואים כאן את ההזדמנות. לא, אין פה שום דבר, עם החזה שלו כבר. גיא משפטי ייכנס לדקות האחרונות, חוזר מפציעה במקומו של שי רביבו, האיש החל במהלך של שער היתרון. כל מי שהיה מעורב בשער יצא. כן, וניסן מכניס עוד בלם כדי לחזק את קו ההגנה שלו. ועכשיו כדור קרן לזכותה של לוד. את ההזדמנויות האחרונות של האורחים לעשות כאן נקודה, יכולה להיות מאוד מאוד משמעותית עבורה. אבאס עם כדור הקרן, איבגי יוצא, איבגי לוקח. מאיר שולח שם. עכשיו את גומז בכדור מצוין, גומז כדור חלש לידיים של חתוקה. כן, אבל יופי של פעולה של טל מאיר, מכניס לו כדור יפה לגומז. חל למשוך עוד אחד ולבעוט, מאיר לבעוט גומז. 4 דקות, זאת תוספת הזמן של חכמון, 4 דקות שמתחילות עכשיו. עכשיו גומז. לא, אין לך כוח גומז. תרים את הראש, יש לך את משפטי שיצטרף. אתה יודע, לפעמים שחקנים מקבלים החלטות, אין להם כוח. אתה יודע, דקה אחרונה. אבל הייתה התקפה טובה של פתח תקווה. גומז
איסה לא טוב, אתה יודע, יכול להיות שבתוספת הזמן אולי בני לא תחזור כאן למשחק, אבל זו הייתה הופעה מאוד מאוד חלשה של הקבוצה של סלימן אסברגה. לא כך אתה רוצה לראות קבוצה שנאבקת על מקום בדרך לליגת העל. אפשר להפסיד, פחות לייצר קצת איומים, קצת סכנות, יש להם אני, גם אני את חושב, הכלים. אני חושב שהחילוף שלו עם משה בלולו, לדעתי פגם בו קצת במשחק ההתקפה, כי בלולו, בסוג השחקני כמו שציינתי, גם אם לא היה לו משחק גדול, הוא שחקן ש... רגע נראה את ההתקפה, יש פה יד. הוא בהברקה או בדריבל או בדאבל פאס, יש לו גם תיאום טוב עם סרג'לי, וברגע שהוא הכניס את איסה, הוא שחקן יותר עם אופי הגנתי יחי איסה. הוא 50-50, אבל אין לו את היכולות של בלולו, ולדעתי זה פגע קצת במשחק התקפה של בלולו. בני לוד מאכזבת, ממשיכה לאכזב, אנחנו תמיד מדברים על הצורך שלה, אם היא באמת רוצה לעלות ליגה, או לפחות לאיים על עליית ליגה, לייצר איזשהו רצף, להיות ערנית, קטלנית ויעילה במאני טיים, אבל היא פשוט לא עושה זאת היום. נותרו כאן עוד שתי דקות. טייקו זה סיפור אחר מבחינתה, אבל כרגע היא בדרך להפסד. הפועל פתח תקווה, מה אפשר כבר לומר על הקבוצה הזו? כמה שניסו להספיד אותה, והאם עכשיו משפטי הולך לעשות כאן מהלך של חלוץ גדול? לא, לא הפעם. פועל פתח תקווה עם כל הרעשי, עם כל רעשי הרקע מסביב, עם כל הניסיונות להספיד אותה ואת מה שקורה סביבה, הקבוצה הזו מצליחה להתעלות ולהשיג נקודות במשחקים הגורליים ביותר. כן, יש לה סגל טוב אבל, יונתן. חשוב היה לנתק את הסגל מהדברים מסביב, לא מובן מאליו מה שהיא עושה עונה. הקבוצות היו מתפרקות, אבל האם עכשיו מגיע השוויון? איזה פספוס ענק. יחיא איסה עם ההזדמנות, כנראה האחרונה של בני לוד במשחק הזה. אבו אנזה עם כדור הרוחב, זו ההזדמנות של לוד, הייתה צריכה. ואיסה משלושה מטרים מכניס את הראש לא מספיק טוב ושולח את הכדור הזה החוצה. אפילו אביב כי תופס שם את הראש, כן, ומבין, כן. ניצלנו. כן, הוא הקדים את לוקמן והיה צריך טיפה לסובב את הראש, אתה יודע, הצידה, וזה היה בפנים, אבל כנראה שזה לא היום של בלי לוד היום. דקה אחרונה, שקת סיום, אשקלון מנצחת 3-0 את אום אל-פחם. אתם כמה שטחים יש לשחקני הפועל פתח תקווה לעשות את המתפרצת. צריכים לעשות את זה רק נכון. צריך גם, ואפשר להעביר את הזמן, זה גם בסדר מבחינתה של הפועל פתח תקווה. והנה עכשיו, לוד יוצאת אל ההתקפה האחרונה, בהחלט שלה לא ככה. עשרים שניות אחרונות, האם לוד תצליח לייצר כאן עוד הזדמנות? איסה עם הכדור לעברו של אבו אנזה. משפטי לוקח לו את זה ללא קושי. שניות אחרונות בהחלט. כבר שורק אבו סיאם עם כדור החוץ, 4 דקות מאחורינו. אבו סיאם לאבו אנזה עם ההגבה, זה נבלם.